להגיע לכיוון של זפון, שתי מכוניות על הדעי של אנשים בתוך המכוניות, כביש 40. צרחנו שיוציאו לנו את החבורה שיביאים סכין או משהו, שאנשים יוצאים את החבורה כי החבורה ממש לחצה. נהג הרכב הפרטי שהיה מעורב היום בתאונה הקטלנית וראה את הרכב מולו הופך לכדור אש, עדיין מנסה להבין איך הוא וחבריו יצאו מהתאונה בחיים. אותו בא ממולי ופתאום בחדות, זאת אומרת, זה לא שאני ראיתי אותו מרחוק שלאט לאט גודל של הנתיב שלי, בחדות, בום, נכנסתי בתוך הנתיב וחזיתי. מיקי וחבריו היו בנסיעת עבודה בדרך מאילת לתל אביב, קצת לפני השעה 3 בצהריים, כשהגיעו לקטע כביש 40 שנמצא בין צומת שיזפון לקטורה, הראה ההתנגשות הקטלנית. דובר בזירה קשה מאוד וקשה לחקירה, עושים מאמצים לברר את הסיבות הטרור. צוות ראשון שיצא מתחנת נווה חריף הגיע למקום וזיהה שני רכבים, תאונה חזיתית, בוערים עם לכודים בפנים. כשהגענו למקום ברכב אחד היו שני לכודים שאחרי פעולות הכיבוי נאלצנו לקבוע את מותם. מעוצמת ההתנגשות שני כלי הרכב עולים באש, אזרחים שעוברים במקום מנפצים את החלונות ומנסים לחלץ את הפצועים. הם מצליחים להוציא את מיקי ועוד חבר וחברה מאחד מכלי הרכב. קרה לכם ממש נס. אני לא קורא לזה נס, נס קוראים, לא הייתי בתאונה הזאת. הכביש שבין צומת קטורה לשיזפון נסגר לתנועה. גם הערב שעות ארוכות אחרי התאונה, בוחני התנועה של מרחב אלת עדיין מנסים להבין מדוע סטה כלי הרכב מנתיבו ומי הם ההרוגים שעדיין לא הצליחו לזהותם.